שמי בושרה, שמי בושרה, אני פה סטודנטית לתואר שני. רציתי לציין, לא התחברתי למשפט בתחילת השיחה, שבקשר לנשים הערביות, הן כן עובדות, זה לא הסטיגמה מה שהייתה הפעם, שהן יושבות בבית מגדלות ילדים, ואני מן הסתם דוגמה לזה, אז זה לא זה מה שהיה הפעם. השאלה שלי, אמרת וציינת שאתה רוצה לשנות את השיטה ובדרך את השלטון, ואתה מתעלם מ-20% מהמדינה, שזה המגזר. כאילו, לא מצאתי לך ייצוג ערבי ריאלי לדחוף לתוך המפלגה, לייצג אותנו. תודה. הייתי מצאת עצמי. לא, שאלה מעולה. בבקשה. וחשוב לי לציין, אני מבינה מהדברים שלך ואני כל הזמן עוקבת שהמפלגה שלך הם רוח ציונית וזה מעולה, ולא חסר היום במגזר אנשים באמת הם רוח ציונית שמאמינים במדינת ישראל וטוב להם להישאר במדינה הזאת, ואני גם ככה הדוגמה הכי טובה לזה. יופי ששאלה. אפשר לשאול את הרשימות? תגיד. אם הייתי יודע, עכשיו את באה. תראי, אני אגיד לך משהו. גם לגבי הגבר החרדי, האמירה הזאת כבר לא מוחלטת. אני רואה מאחורייך יושב אחד, אתם באותו קו אצלי בעין. כן, אני אומר, גם לגבי הגבר החרדי, קרה אותו תהליך. שניכם דוגמאות לתהליך חיובי מאוד, שאני תומך בו ומעודד אותו. סטטיסטית, עדיין רוב של נשים ערביות ורוב של גברים חרדיים עדיין לא השתלבו בשוק העבודה, צריך לעזור להם. למשל, התוכנית שלנו לעידוד עסקים זעירים וקטנים היא תוכנית קלאסית שאנחנו גם מדברים על זה, לנשים ערביות. אתה לוקח 3 נשים, נותן להם הלוואה, היום אף אחד לא ייתן להם אשראי, נותן להם אשראי מוזל, מלמד אותם להקים עסק דרך הסוכנות לעסקים קטנים של התמ"ת, הפכת אותן למנוע צמיחה וגם שינית את החיים שלהם ואת חיי המשפחה שלהם. אני אגיד לך משהו על הייצוג. הייתי בדלית אל כרמל בשיח, והם דיברו איתי על זה שהנציג הדרוזי הוא במקום לא ריאלי. אמרתי להם, תשמעו, בכנסת האחרונה היו 6 חברי כנסת דרוזים. אתם הייתם המגזר, לא אתם, הדרוזים היו המגזר הכי מיוצג בציבור הישראלי. הם היו יותר מיוצגים מהרוסים, יותר מיוצגים מהאתיופים. לא היה מגזר מיוצג, כן, לא, אבל מה שקרה, אמרתי, ושאלתי אותם, אמרתי, נו, זה עזר לכם במשהו? זה עזר לכם בחינוך, זה עזר לכם בבעיית הקרקעות שיש לכם בכפרים, זה עזר לכם בתקציב, אמרו לי, לא עזר בכלום. אמרתי, אוקיי, אז זה שאתה שם על מישהו חליפה ומזורק אותו למקום ה-28, זה לא מה שיעזור לכם. מה שיעזור לכם זה שהם יהיו מפלגות שחושבות שתפקידן לעזור לכם. אני חושב שתפקידי לעזור לציבור הערבי במדינת ישראל ולייצג אותו, הוא מקופח בתשתיות, הוא מקופח בחינוך. ילד ערבי בחינוך הממלכתי מקבל משמעותית פחות כסף מילד יהודי בחינוך המקביל, זה לא בסדר, אתם אזרחים ישראלים. ותפקידי לעזור את זה, זה אגב מופיע במצע שתפקידי לשנות את הדברים האלה. לא הייצוג, אני מסכים איתך, לפעמים אנחנו מפלגה חדשה, עוד לא מצאנו נציג מתאים, אבל תפקידי לייצג אותך, בין אם יש נציג ברשימה ובין אם אין נציג ברשימה. ותפקידי גם לייצג את הבחור מאחורייך, בין אם יש נציג ובין אם אין נציג ברשימה, כי הציבור החרדי בישראל עובר התעללות מתמשכת בידי נציגיו הפוליטי. אוקיי, תודה רבה.